מזל טוב, 5 שנים ל-VOD של הוט. באיזו עיר בישראל צורכים הכי הרבה חדשות? איפה מעדיפים סדרות פשע? איפה צופים בסרטים אירוטיים? חכו. לפחות בפרסומת הבורר לא ישן בגלל משפחת זלצמן מרעננה שצופה בו בלילות. הפסיקה של הבורר סופית. אבא. מה? לא ישנתי. מה נהיה? כל בגלל זלצמן, עם ה-VOD. כבר שבוע אני לא ישן בגללו. תוכן אותנו כבר שבוע, לילה, לילה, עונה ראשונה, עונה שנייה. זלצמן עליי. נעשה לו קבורה צ'צ'נית. זלצמן, זלצמן. אתה יודע מה אומרים ביהדות על גזל שינה? אני לא הצלחתי להירדם, אז נכנסתי ל-VOD. ודווקא מכולם נפלת על הבורר. מה, אין אלופה, אין סרטים, אין מדע, טבע, נערף, מה אתה רואה בלילה? רק הבורר. אז בדיקה מיוחדת עבור לילה כלכלי, מה אתם הכי אוהבים לראות איפה? אז הנה הרשימה, בנהריה, תוכניות בריאות, בתל אביב הכי הרבה ערוץ 8, המובילה בתרבות, פתח תקווה חובבת תוכניות בישול, בגבעתיים, אופרות סבון, אור יהודה, מעודכנת כמעט תמיד, חדשות שם ב-VOD, מודיעין, שעיר צעירה, תוכניות משפחה וילדים, אירוטיקה, לא תאמינו ירושלים, ובאשקלון מזמינים הכי הרבה סדרות פשע. באיזו עיר צופים הכי הרבה בלילה כלכלי? גבעתיים. הרשימה המלאה אגב עולה עכשיו בעמוד הפייסבוק שלנו. יורם מוקדי הוא סמנכ"ל התוכן של הוט. שלום יורם. שלום שרון. משהו הפתיע אותך בנתונים? לא, אנחנו עוקבים אחרי הנתונים הרבה מאוד זמן, המספרים כל הזמן משתפרים. כמובן שככל שיש יותר לקוחות ויותר שימושים, אז הנתונים יותר מפולחים, יותר מדויקים. אני דווקא התכוונתי לפילוח שראינו עכשיו. הפילוח מפתיע, תשמע, זה לומדים כל פעם מחדש קצת על הרגלי הצופים. אנחנו כל הזמן עוקבים אחרי המספרים, על מה שהצופים אוהבים. כמובן, רק ברמה של עיר וכמויות הן בהחלט גדולות. כשיש לך איזה 200 מיליון שימושים בשנה, אתה יכול להגיע לרמות פילוח מאוד יפות. וילדים, אני מבין, משחקים תפקיד מאוד חשוב פה בכל הסיפור הזה, ושם מודיעין מובילה בגדול, ראינו. בהחלט. הילדים היו ראשונים שהתחברו חזק חזק ל-VOD, הם אלה שיודעים לזהות דברים חדשים ולהשתמש בהם. לאט לאט הגילאים גם עולים, אז אנחנו מגיעים לאוכלוסיות הרבה יותר רחבות, אבל אין ספק שילדים ונוער עושים שימוש נרחב ב-VOD. אירוטיקה בירושלים? מסתבר. יכול להיות שזה בגלל מזג האוויר, יכול להיות שזה בגלל משהו אחר, אבל אלה המספרים, כן. טוב, עד היום הייתם לבד במגרש, איך נערכים לכניסה של השחקן הנוסף, יס, והם כנראה יתנו שם פייט. אנחנו מברכים על כל תחרות, אבל אנחנו כבר במצב שבו יש לנו יתרון של 5 שנים, אנחנו יודעים בדיוק מה הלקוחות שלנו רוצים, מה הם אוהבים, עברנו מזמן את כל חבלי הלידה הטכנולוגיים ואחרים, אז אנחנו מרגישים טוב מאוד. אבל יש את היתרונות של האינטרנט שאי אפשר להתעלם מהם, ופה השחקן הזה נכנס בטכנולוגיה הזאת, זה קצת שונה מכם. כל היתרונות הטכנולוגיים עומדים לרשותנו. טכנולוגיית הכבלים היא טכנולוגיה יותר טובה להעביר כל שידור. האינטרנט הוא תחליף למי שאין לו את האפשרות לשדר אחרת, ככה זה בעולם וככה זה פה. השידורים שלנו באיכות הרבה יותר טובה, ותוכל לראות מכל ממיר בבית VOD, גם אם 3 אנשים בבית רוצים לראות תכנים שונים. היתרון הטכנולוגי שלנו, כמובן שכשיעלה המתחרה, אז נוכל לתת התייחסות מפורטת. כרגע אנחנו לא יודעים ממה הוא יעלה ומתי יעלה. יש לך אגב מושג מה היה הסרט הכי נצפה בכל הזמנים אצלכם ב-VOD? הסדרה הכי נצפית בכל הזמנים אצלנו היא כמה מפתיע, הבורר והאלופה, שתי הסדרות המובילות. יש פרק אחד של הבורר שהיו שם כמעט 1,000,000 צפיות. אגב, מה לא עובד ב-VOD? מה לא עובד? אהה. הכל עובד, מה שלא עובד בדרך כלל יורד. צריך להבין שלא עובד זה עניין יחסי, יש תכנים שהם יותר פופולריים והרבה אנשים רואים אותם, אבל אם מישהו רוצה לדעת, ללמוד איך להפסיק לעשן, או אם מישהו רוצה ללמוד שפה אפילו, או אם מישהו רוצה להיכנס לתוכנית טופ גיר ב-BBC פריים, כל אחד במה שהוא אוהב באמת, אז אין לא עובד. דברים שאין להם ביקוש בעצם לא תמצא אותם היום. אוקיי, יורם מוקדי, תודה רבה. תודה לכם. טוב, פרשנים, אחרי כל הנושאים הכבדים, אני מנסה כל היום לשבור את הראש, למה ירושלים היא בירת האירוטיקה? סליחה. יש לי מישהו רעיון? שתיקה רועמת. נו, תיקח אחריות, אתה יותר ותיק פה. אני לא יודע. כן, יובל. אין לי מושג, אבל אני חושב שכל העניין הזה של קודם כל סחטן על הפרסומת להוט, דפקתם פה 5 דקות פרסומת. ופרסומת? דיברנו גם על יס לפני שבוע, על ה-VOD החדש. אני יכול להגיד, יש לי יס מקס. אני מוחה על ההערה הזאת, אדון פרשן. סליחה, נמחק מהפרוטוקול. אוקיי, תודה. יש לי יס מקס, ואני כמעט ולא רואה שידורים חיים.
והכל מוקלט, ושיש כבר יגדילו את הנפח זיכרון של הדבר הזה. אוקיי. אנחנו רק נמצאים עכשיו באיזשהו דור א' של, של העתיד. ייגמר הזמן שבו אתה, שרון, מחליט מה אני אראה בבית. יש שידור שהוא יהיה עצמאי ויגיע לכל אחד מאיתנו, וכל אחד מאיתנו בשעה אחרת יראה רק את מה שהוא רוצה. ה-VOD והמאקס זה רק שלב ביניים בדרך, ובסוף אנחנו סובבים מהאייפד הזה של סטיב ג'ובס, וכל אחד יראה רק את מה שהוא רוצה, אולי זה יהיה אירוטיקה. אני יודע למה בירושלים אמרת לי קודם, חשבתי שתביא לי משהו יותר מקורה, אני חייב להודות. אחד-אחד, סרצ'נסקי. תראה, בתור תושב גבעתיים, אני אמור כנראה לראות כל הזמן אופרות סבון. מה שאני יכול להגיד לגבי יובל בן זאב, זה שבסופו של דבר מי שמכתיב אצלנו מה רואים זה הילדה הקטנה, והיא יש לה שליטה, אמנם היא עדיין מוגבלת בטכנולוגיה. בערב האישה, אבל... נכון, בבית? בערב האישה... תמיד אנשים שולטות בשלט. תמיד. ובסך הכל מהפכת המידע הזאת היא מאוד מאוד חיובית, שמאפשרת לראות מה שרוצים. 100% חברים, כאמור, בפייסבוק עכשיו הרשימה המלאה בדף של לילה כלכלי. תודה רבה לכם, לילה טוב. לילה טוב.